אכן, יש נוהגים ללכת בערב יום כיפור לבית קברות, להשתתח שם על קברי הצדיקים, ונוהגים לתת שם צדקה לעניים, כמו בערב ראש השנה, ומרבים את החנונים לעורר את הצדיקים הקדושים, כן? אשר בארץ אמה, שימליצו טוב בעדנו, וכמובן ביום הדין, הוא כתב בכף החיים, אבי את זה הרמה, ועוד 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 ועוד. לכן רבותיי, מי שיכול ללכת לקברי צדיקים, יש לו תיקונים, בעיות, עניינים, שילך לקברי צדיקים, ויגיד ריבונו של עולם, בזכות הצדיק הטמון פה, אנו ברחמך הרבים, תעזור לי. או להגיד לצדיק, צדיק קדוש, סנגר בעדנו, תעלי לשמיים, תבקש מהקדוש ברוך הוא שיוריד מאיתנו את הדינים האלה. צדיקים, יש להם קשר ישיר עם קודשא בריך הוא, עולים, יורדים. לכן, טוב שימליצו בעדנו, ועל זה הדרך. כמובן, אין להתפלל לצדיק עצמו, חס וחלילה, לא ראינו את זה באף מקום, כן? שלא אומרים לצדיק, אלא צדיק שעלה לפני קודשא בריך הוא ויבקש בעדנו. ועל זה הדרך, שלא נהיה בחינת דורש על המתים. טוב, עד כאן זה לגבי צדיקים. לגבי רבותיי מקווה, מנהג חשוב לטבול במקווה בערב יום כיפורים, כדי להתפעל בתארה, וגם לשם תשובה, כמו גר שמתגייר, שצריך תבילה, כותב המהר"ל. אולם רבותיי, חולה שלא יכול לטבול, נכון שעמו תחת סילון עם הברז, סילון של המקלחת, הטוש יורד מהמקלחת, שהברז פתוח, ושישאר ככה שיבוא על גופו 9 קבין, זה בערך 12.5 ליטר, 13 ליטר, כן? לכן, ושליחי, כמובן, שליח ציבור, חייב, שליח ציבור, וכל אלה שסומכים גם, ועל זה הדרך, כדאי שיזהרו בזה ביותר, ללכת למקוואות, ועל זה הדרך. כמובן, במקוואות שלנו, שהם מים חמים, אסור להזכיר שום כוונה, כן? שום שם שמיים, צריך להיזהר מכל הכוונות, אם זה מקווה קר מותר, אם זה מקווה חם, אסור בתכלית האיסור, שזה דין של בית מרחץ, שאסור בערעור כדין בית הכיסא, ועל זה הדרך. מספר התפילות, רבותיי, כותב הקף החיים, בתף קופי א', תובלים 5 תפילות, כמו בערב ראש שנה. אז תובלים בערב יום כיפורים, אותו דבר. אחת בשביל התארה. כן, הוא נכנס ואומר, ראה זה בשביל התארה, שאני אהיה טהור. אחד לתיקון הכעס. כן? אחד למחוק, סליחה, למתק את הדין והגבורה שבחסדים. שירשום את זה, כן? והרביעית, להעביר את לבושי החול. חמישית, לקבל את קדושת היום. יש נוהגים לטבול ג' פעמים, יש כאלה 8 פעמים, ויש כאלה נוהגים 39 פעמים. כל אחד יעשה איך שהוא רוצה, ועל זה הדרך. מי שלא זוכר, כמובן, שהוא במקווה קר, הוא לא יודע את הכוונות, כן? אז יכול לכוון לכל אלה שיודעים את הכוונות, הרי אני מקשר עצמי לכל הצדיקים שיודעים את כוונות וצודות המקווה, שאני אתאר, ועל זה הדרך. עכשיו, מישהו אבל תוך 7, יטבול אחרי מנחה. שעה או שעתיים לפני השקיעה, כמובן יאכל סעודה מפסקת על שולחן, היות ויום כיפורים מבטל את האבלות לפני כניסתו. כתוב השולחן ערוך בתף קוף ממחה. עכשיו, מישהו אבל תוך 30 יום, כמובן שיחץ כמו כולם, ואין על זה שום בעיה. שמעתם רבותיי? כן, מי שגם לא יכול לעמוד תחת סילון, יעשה 40 פעם, ונסתכל בערב ראש השנה, לימדנו את זה, ועל זה הדרך. חזק וברוך רבותיי.